השתי הקבוצות עושות דרכן לקר הדש, משטח דשא יוצא מן הכלל בנוף הגליל בכלל, מתקן מצוין, בטח לאחר השדרוג שלו, השיפוץ שלו. מזג אוויר בהחלט נוח כבר, לא, אין את החום היוקד שתפס אותנו במהלך היום. יכול להגיד לך שאני שיחקתי באצטדיון הזה כשהוא נראה אלוהים ישמור. היום הוא מדהים ביופיו, הדשא פה מדהים, הייתי למטה. אתה שיחקת פה במהדורה הישנה. שלא היה פה דשא. אני שידרתי במהדורה הישנה, אתה יודע איזה בוטקה, אתה יודע מאיזה בוטקה שידרנו, אלוהים ישמור, לא רוצה להגיד לך. אז שתי הקבוצות כבר על קר הדשא, כאמור קריית אתא תחפש לעשות היסטוריה היום, קריית שמונה בונה לא מי יודע מה, בטח בבוגרים, בטח בקבוצת הנוער, ולכן הילדים הללו גם רוצים להקנות איזשהו שקט, איזושהי הנחת רווחה עבור איזי שירצקי, שלבטח כמובן צופה במשחק הזה. הדבר החשוב ביותר עבור איזי זה אותם ילדים שהוא מגדל, ולאחר מכן ממשיכים לקבוצה הבוגרת, אז יהיה מעניין לראות אותם גם. המעניין שקריית שמונה ברבע הגמר שיחקה נגד סכנין, ב-90 דקות סכנין הייתה עדיפה על קריית שמונה, ופתאום קריית שמונה אחרת הופיעה להערכה. המשחק נגמר ב-0-0, 90 דקות, כן, 90 דקות, ב-3-0 בתוך הערכה. ב-3-0 בתוך הערכה, ופתאום ראית קריית שמונה, אני אמרתי כאילו בתקציר, סידרתי בערוץ הקיבוץ, אמרתי, איך יכול להיות, איפה הייתה הקבוצה הזאת כל ה-90 דקות? כלומר, יש לה את הפוטנציאל, היא יודעת לממש אותו, אבל לא יהיה לה פשוט נגד קריית אתא, ראיתי גם את קריית אתא, קבוצה טובה, מאוד דיקשת, ולא מפחדת לשחק כדורגל פתוח והתקפי. אז בואו נעבור בזריזות להרכבים. תחילה, עם האורחים מקריית שמונה, אופרי בוארון הוא השוער, שחקני השדה אחמד סוויטאד, בילאל שאין, הראל דוד, יאיר מרדכי, יאלי שלב, יובל דיין, מוחמד אבו רומי, מוחמד מחמיד, עמית גניחוביץ' ועמית מואלם. אלו 11 היום של עומר לוינזון, מאמנה של קריית שמונה. מעבר השני, מכבי עירוני קריית אתא עם אופר וייס בין הקורות, שחקני השדה אחמד שטיווי, גרי איצ'אקו, גל אלון, ויאם אבוד שהזכרת אותו, חוסן יסין, לקצ'או בישאו, מוחמד אנבוזי, עדין אגר הקפטן, פולס חליל וקוסאי חוג'ירת. מספר 10 על הגב, ואלו 11 של קריית אתא כמובן בחולצות הצהובות. מי שאין היום את המשחק, ישון פצ'יב, יעזר בכוונים נאסר קמאלה ועבאס עוז, ושדה דאמשה היא השופטת הרביעית. מעניין לי לראות את קריית שמונה שמשחקת במערך של 3 בלמים היום, כלומר מחפשת לשחק התקפי מאוד מול קריית אתא שמשחקת עם 4-3-3. צריך לראות איך התחיל המשחק מבחינת קריית אתא, אם היא תישאר עם 3 בלמים או תחליף. אז אמרנו, עומר לוינזון מהצד של קריית שמונה על הקווים, אבי כהן, מאמנה של קריית אתא, שניהם אגב עבדו ביחד בליגה א' צפון במכבי צור שלום. חברים טובים. כן, אז יהיה מעניין לראות את המצ'אפ הזה. רק שלא יריבו על הקווים. לא, יריבו לו. בטוח זה ייגמר בחיבוקים בסוף הערב. השאלה גם איזה צד יחייך. אנחנו יוצאים לדרך עם חצי הגמר השני, גביע המדינה לנוער, עונת 22-23, כאשר קריית שמונה בלבן תתקוף את השער מימין. קריית אתא, בצהוב, קבוצה במקום הרביעי מהליגה הלאומית, תנסה להמשיך את מסע הסינדרלה שלה לעבר גמר היסטורי, גמר גביע המדינה. אנחנו עדיין לא יודעים את מי תפגוש שם, במידה והיא תעלה, או מכבי חיפה או הפועל תל אביב. אנחנו כמובן נעדכן במה שקורה באצטדיון המושבה. שני שחקנים שצריך לשים עליהם לב בקריית שמונה זה מוחמד אבו רומי, 9 שערים בכל המסגרות, ובאחריו יאיר מרדכי, שני שחקנים שכובשו שערים לקריית שמונה, למרות שהיא בעונה לא כל כך טובה בליגת העל לנוער. הסגל שלה הוא סגל הרבה יותר טוב מהמיקום שלה בטבלה. ובקריית אתא אמרנו, אבודי ויאם כבש 21 שערים, שחקן קטן מאוד נמרץ ועם המון המון כוחות. כן, גולר של ממש, 21 שערים ב-25 משחקים, בהחלט מאזנים יפים מאוד. יחד איתו בחלק הקדמי אפשר למצוא גם את קוסאי חוג'ירת, גם הוא עם 9 שערים, חוסן יסין גם הוא עם 9 שערים. משמע, הקבוצה הזאת יודעת להפקיע שערים. יודעת להפקיע שערים, ואתה רואה גם פה היא פותחת והיא לוחצת גבוה, היא לא מפחדת לשחק, כי אתה יודע, עצם העובדה שהיא מליגה נחותה יותר, זה לא גורם לה ללכת יותר מדי לאחור, היא משחקת מאוד מאוד גבוה, ובוא נראה איך מבחינתה התפתח המשחק הזה, כי ראינו את ההתקפות מעבר שלהם, הן פשוט טובות. אנחנו רואים על המגרש את ויאם אבוד, סוג של קיצוני שמאלי, ובשפיץ אפשר לראות את קוסאי חוג'ירת, הוא משחק את החלוץ השפיץ של קריית אתא. הם עושים אבל המון חילופים, המון חילופי מקום, אתה רואה את ויאם נכנס הרבה למרכז הרחבה דרך האמצע ולאו דווקא דרך הצד, הרבה יותר קל לו להגיע מהצד. בוא נראה את הניסיון הראשון של קריית שמונה, הכדור הזה חזק מדי, יוצא החוצה.
וזה מה שקריית שמונה עשתה לרוב 90 דקות במשחק נגד סכנין, שיחקה על כדורים ארוכים ולא על כדורגל מסודר. דווקא בהערכה שהתחילה לשחק כדורגל עם הנעת כדור והרבה יותר מאורגן, היא הגיעה למצבים וגם כבשה שערים. אז אולי להסיק את המסקנה הזאת ולהתחיל כבר מהדקה הראשונה ולא לחכות לדקה 90. אולי עכשיו, עם הניסיון הזה, סגירה טובה של הגנת קריית אתא. כדור מגיע לעברו של חוסיין יאסין. ניסיון עכשיו של קריית שמונה, מה אומר השופט? אין שם עבירה, יהיה כדור חוץ. פגיעת ראש. ענקי, רק מהברך. לא נעים, גל אלון. אנחנו רואים כאן בתמונה את עומר לוינזון, מאמנה של קריית שמונה. אני מנסה לנחש מה היה הסימון הזה. השופט, סיבו מה, מסתובב לו הראש? כאילו לא, לא הצלחתי להבין. הבנתי, שהאיש רפואה יגיע מסביב לטפל בו. יפה. השופט לא נותן לגל אלון לחזור. למה? יכול להיות שבגלל שמדובר בפגיעת ראש, הוא רוצה שהוא יצא החוצה, יקבל סוג של הבחנה רפואית קלה מהרופא. אבל אני חושב שפגיעת ראש צריך לאפשר לרופא להיכנס לתוך המגרש, לא לתת לשחקן לרוץ עכשיו עם פגיעת ראש מסביב לכל המגרש. יכול להיות שהריצה הזאת הוא רק מחביא את מצבו. כן, בדיוק, כאילו, לא יודע, הפוך. הנה ניסיון של קריית שמונה עכשיו בתוך הרבע, זה מסוכן! גול! זה 1-0! זה 1-0 של קריית שמונה, מוחמד אבו רומי! וזה לא תקין, זה לא תקין, כי גל אלון לא במשחק, וגל אלון רצה להיכנס, והשער הזה הגיע מהעמדה שלו, התחיל מהעמדה שלו, לא מובן לי החלטה הזאת של השופט, להגיד לגל אלון לרוץ עד לספסל, ללכת אל הרופא, היה חסר שם באגף, הוא השחקן על צד ימין של קריית אתא, נתן פה השופט יתרון מאוד מאוד משמעותי לקריית שמונה בהתקפה הזאת. שבעה שערים יש לו העונה, בליגת העל לנוער, שער נוסף בגביע למוחמד אבו רומי. עושה כאן את ההבדל. ואנחנו יכולים לראות ממש בקצה התמונה את אותו שחקן, את אותו גל אלון. הנה, אנחנו רואים אותו הולך לאנשי מדה. הולך לאנשי מדה בקצה האצטדיון לקבל את הטיפול הרפואי. אני לא מבין את זה, באמת שאני לא מבין את זה. זה צריך לאפשר, אם יורד לו דם בכלל, צריך לאפשר לטפל בו באותו רגע במגרש, ולא לגרום ליתרון מספרי של קריית שמונה לקריית אתא. נגיעת יד הייתה. אז הנה אותו גל אלון יקבל את האישור להיכנס בחזרה לעניינים. הרבה מאוד מאבקים במרכז השדה, סגירה שמה של מספר 14, גרי צ'אקו. סגירת אתה תצטרך למצוא את הפתרונות, איך יוצאים מהבור המוקדם הזה? היא הוכיחה כבר שהיא לא נשברת, גם שהיא סופגת שער בדקה האחרונה. שער שוויון, היא ממשיכה לשחק רגיל. העניין הוא שקריית שמונה תקבל ביטחון מהשער הזה, זה אין ספק. כשאתה מוביל בגביע, במיוחד בחצי גמר גביע, אתה מקבל הרבה ביטחון. היריב אמור לדרוף אחריך עכשיו. קריית שמונה צריכה לשחק בסבלנות מבחינתה, ולחפש את המצב השני ל-2-0. בינתיים קריית שמונה היא זו שפותחת טוב יותר את המשחק הזה. הנה הכדור הולך שמאלה, לעברו של וויאם אבוד. זה האיש המסוכן של קריית אתא. ניסה להכניס את הכדור, לא מספיק מדויק. ביקש אבוד מקוסאי שיחתוך אלכסונית יותר לעומק, כדי שיוכל לתת לו את הכדורים פנימה ולא כל כך רחוק. הנה אבוד, הנה גרי, כדור טוב עכשיו, זה יכול להיות מעניין עבור קריית אתא. ניסיון שם להכניס את הכדור מצידו של קוסאי קוג'יראת.
קריית עשתה הכל טוב, גרי מצליח לחלץ את הכדור ולהעביר אותו בין הרגליים. אוזל לא הסתדר, במקום לתת פס פשוט, להכין פס פשוט לוויאם אבוד. הקפיץ לו כדור, לא נוח. כדור אצל הקפטן, יאלי שלב, לכובש השער אבו רומי. זה כבר עם 10 שערים בכל המסגרות. אמרנו, מוציא לפועל של קריית שמונה. עד שם עבירה על מספר 10 בילאל שאין. גרי. כדור הזה חזק מדי עבור אבוד. אבי כהן מבקש מהשחקנים שלו לצאת קדימה, לא ללכת לאחור, ללחוץ קדימה כמה שיותר גבוה את קריית שמונה. כדור החוץ של יובל דיין. קריית אתה קצת בפאניקה, קצת בפאניקה, קריית שמונה לוחץ אותה גבוה. הגיוני, חייבת לחזור לשחק מסודר, להניע את הכדור לאט לאט, לקבל חזרה ביטחון, אין ספק שהשער הזה הוריד לו את הביטחון. ואני עדיין, תדע לך, לא נרגע מההחלטה של השופט, לא לאפשר לשחקן לחזור, או לחילופין לאפשר להמשיך את המשחק ולא לטפל בו בקרדשא. מצד שני ראינו אותו גם מקבל את הטיפול הרפואי, עוצרים לו את הדימום מהאף, אתה מבין? ברגע כן, אבל שחקן לא צריך לרוץ 150... רגע, זה שלך? זה של הגנת קריית שמונה עם עבודה טובה שם. וואה, זה צהוב. עברה מאחורה לבילאל שאין. כניסה חזקה מאוד של יסין. רוצה לרדוף לעשות הגנה. עבירה של צהוב. הכוונה שלי ששחקן לא צריך לעשות 150 מטר בריצה לצוות הרפואי. צוות הרפואי צריך להגיע אליו. לא מצליח להבין את הדבר הזה. קריית שמונה מניע את הכדור מאחור עם הבלם של יובל דיין, אחד משלושת הבלמים. משחקת באמת עם שני השחקני קו, עם זבידת ועם בלול שאין. כדור פנטסטי של יאלי שלב עכשיו. בוא נראה את הניסיון של קריית שמונה עם אחמד סוויטת. סוויטת ממש משחק כמו קיצוני ימני. זאת אומרת, קריית שמונה משחק ממש עם שלושה בלמים ושני שחקני כנף גבוה מאוד. פעולה טובה של יאלי שלב, כדור מגיע שמאלה, כדור לתוך הרחבה, זה מסוכן. הנה הניסיון של סוויטת, עוצר יפה את הכדור, מוריד אותו לאחור לעברו של שלב. בביתה, בנגיעה אחת עם רגל שמאל, היה צריך להרים רגל לכיוון השאר. סוויטת עם פעולת הגנה נהדרת. עוד הזדמנות עבור קריית שמונה. היא רוצה את השני, לגמור מהר מאוד את הסיפור. זו ההזדמנות של קריית שמונה בתוך הרחבה. מה אומר השופט? אין שם עבירה. הייתה גלישה מסוכנת. כן, כן, כן. קצת מסוכן, יומרני מדי. לרדת ככה לגליש בתוך הרחבה. לפי דעתי הנבדל באמת שם בזה. בוא נגיד ככה, אם הוא נופל יותר טוב, לדעתי זה פנדל. כן, כן. הוא היה מבוד, יורד לעזור להגנה. לוקח סיכון פה בגליץ' הזה. לא, עדיף לא לעשות גליץ'ים בתוך הרחבה. במיוחד שחקן כבר עבר אותך. כמה נוח כשאתה פותח משחק גביע עם שער בדקות הראשונות. כמה... משקל זה מוריד לך מהגוף, אתה לא מבין. הייתי שם, זה משחרר אותך בצורה מטורפת מהמתח שמחזיק אותך כל המשחק.
וזה מכניס אותך עוד יותר ללחץ עבור הקבוצה שסופקת שם. גם ככה היא עלתה לחוצה. עכשיו היא צריכה לרדוף אחריך, וזה מאפשר לך, כי אין מה לעשות, היא לא יכולה להסתגר, היא לא יכולה לשחק הגנתי, היא צריכה לתת הרבה שטחים לקבוצה היריבה, וקריית שמונה, אם תדע לנצל את זה, והיא משחקת מאוד גבוה עם השחקנים שלה, תעלה פה מהר מאוד ליתרון של 2-0. קריית שמונה ממשיכה בהנעת הכדור שלה מאחור. רוביסאון נמצא את אבו רומי. שלב מוריד טוב את הכדור. עוד כדור עכשיו הולך לעברו של מוחמד מחמיד. יחפש את רגל שמאל, עם הביתה לידיים של אופר וייס, אבל קריית שמונה נראה טוב. כן, היא נראה טוב, אתה רואה את היתרון הברור שיש לה עם 5 שחקנים בקישור. מאוד מאוד משמעותי, ראשונה לכל כדור. אתה רואה שפשוט היא ביתרון מספרי משמעותי מאוד במרכז השדה. אבו רומי. יפה. אומר יפה מאוד על הכדור. עושה את זה המון, עוזב את עמדת החלוץ ובא לאחור לקחת את הכדורים ולפתוח. והבלמים לא יודעים בדרך כלל מה לעשות, או המגינים לא יודעים מה לעשות ברגע כזה, אם ללכת איתו, למשוך אותו, ואם הם נמשכים איתו בעצם, אז באים שחקנים מהקו השני ונכנסים במקומו לאזורים המתים. וזה יתרון של קריית שמונה שצריכה לנצל פעם אחרי פעם את התנועה שלו. יכולנו לראות את הפנים המעט מוכזבות של אבי כהן, מאמנה של, סליחה, של עומר לוינזון, מאמנה של קריית שמונה, כי הוא מבין לדעתי שאלה הדקות שקריית שמונה צריכה לגמור את הסיפור, אתה מבין? הדקות הטובות. נכון, נכון. קריית אתה לא במשחק. נכון, קריית אתה לא נכנסה למשחק, לא מצליחה להיכנס למשחק, היא משחקת רק לכדורים ארוכים, היא לא מצליחה לחבר 2-3 מסירות. וקריית שמונה, אתה רואה את, עוד פעם, אתה רואה את היתרון המספרי שלה במרכז השדה, אבל לא היה עכשיו, קריית אתא בהתקפה הראשונה המסודרת. עוד כדור עכשיו הולך לעברו של וויאם אבוט, כדור טוב לתוך הרחבה, זו ההזדמנות של קריית אתא, לא מצליחה לשחרר את הביתה. כדור הולך ימינה לגל אלון. נעדכן אתכם שבמשחק המקביל, בחצי הגמר בין מכבי חיפה להפועל תל אביב, המשחק שם במושבה הולך לפנדלים, וואו. כן, שתי קבוצות שוות בכוחן, שתי קבוצות טובות בליגה לנוער, גם המחלקת הנוער של הפועל תל אביב, גם המחלקת הנוער של מכבי חיפה. יהיה מעניין. צירוף טוב של עבוד. האם יש עבירה? יש עבירה מאחור. עבירה של יובל דיין. תאמר השופט משאיר את הכרטיסים בפנקס, בכיס. כן, לא עבירה של צהוב. היה ניסיון להגיע לכדור. חצי צהוב. אבל עבוד צריך את גרי יותר דומיננטי לידו, לבד הוא לא יוכל לנצח את המשחק הזה, או לפחות לא להשוות אותו. מי שיקח את הכדור החופשי עבור קריית אתא, היא המגן השמאלי, לקצ'או בישאו. או. עוד ניסיון לעבוד. גרי מקבל את הכדור. בישאו. יפה מאוד. עושה יסין עם הביתה לידיים יפה של... יפה מאוד, יפה מאוד. וזה בסדר. בוארון, ניסיון ראשון. ניסיון ראשון וזה בסדר, וזה ייתן להם ביטחון, גם אם הביתה לא הגיע חזק לשוער. עדיין זה ניסיון טוב של קריית אתא. הנעת כדור טובה.
גרי זה שחקן מאוד מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין, נראה לי שהוא עדיין עוד צעיר מדי ועוד לא מספיק מגובש, אבל אתה רואה דברים, יש לו איכויות מסוימות ששווה לעקוב אחריו, אחרי הילד הזה. ובוא, הבנק השחקנים הישראלים אצלנו בארץ הוא מאוד מאוד קטן ומצומצם, אז דווקא בליגה השנייה אפשר למצוא לפעמים שחקנים שיכולים לתת מענה לקבוצות בליגת העל. תשמע, אין לי ספק שהמסע מאוד מאוד מכובד שלהם עד לחצי הגמר, הלוואי מבחינתם שזה גם יהיה בגמר, ואף יותר מכך, אבל... נכניס כמה שחקנים לפנקסים של הסקאוט. בהחלט ייתן הזדמנויות להרבה מאוד שחקנים, לעזוב את הליגה השנייה, להתקדם. באמת. ראש. שם פגיעת ראש, השופט עוצר את המשחק כמובן. אגב, יהיה מעניין לראות עוד מעט, מתי שהשמש... תשקע באופן סופי, האם השופט עוצר את המשחק למספר דקות כדי לתת אפשרות לשחקנים המוסלמים שצמים את הרמדאן באמת להכניס קצת אנרגיה לגוף. בינתיים הניסיון עכשיו לתוך הרחבה, זה מסוכן, זה אחת אחת! זה אחת אחת של חוסיין יאסין! יופי של פיניש, קריית אתא חוזרת לעניינים בתום 19 דקות של כדורגל כאן בגרין. ואמרנו, קריית אתא מסוגלת לחזור, יש לה את היכולת, היא יצאה מהאלם של השער המהיר שהיא חטפה, התקפה מסודרת, יפה מאוד, עם תנועה טובה של יאסין, מצד ימין לכיוון האמצע, ועם רגל שמאל, אני בתחילה חשבתי למה הוא לא בא בפעם הראשונה, אז הוא נתן לי תשובה, הוא חיכה לעוד שנייה, ואז משחרר בעיטה טובה מאוד, עם רגל שמאל הפינה הרחוקה, אחת אחת מוצדק. מבחינת הקבוצות פה. שער עשירי העונה לחוסיין יאסין, בועט מזווית לא פשוטה לפינה של אופרי בוארון. משחק חדש לגמרי יש לנו כאן בנוף הגליל. והנה המומנטום עם קריית אתא. בוא נראה את הניסיון עכשיו של מוחמד אנבוזי. שם פציעה. כן, לדעתי זה גרי. גרי, כן. גרי צ'אקו שם על הדשא, מניף את ידו. כן, אבל אף אחד לא רואה את זה, אז השופט צריך לעצור. מחזיק שם את אזור הקרסול. בוא נקווה עבורו שהוא בסדר. איי, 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 איי. ננעל לו הקרסול, הרגל, הכף רגל ננעל לו מתחת לשחקן במשקל של הגוף, הוא טיפה סובב את הקרסול. כרגע הגוף חם, אז אתה מרגיש לנו הכאבים ויכול לחזור עדיין לשחק. אחרי המשחק אתה מרגיש את זה הרבה הרבה יותר כשהגוף מתקרב. כדור הולך פעם נוספת ליובל דיין, רוב ההתקפות של קריית שמונה מתחילות אצל הבחור הזה. עושה לשלוח כדור ארוך נוסף לצד השני, כדור מצוין, הצליח להגיע לעברו של בילאל שאין. שאין עם כדור טוב לתוך הרחבה, 2-1! פה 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 פה, איזה משחק יש לנו כאן בנוף הגליל! יופי של נגיחה של יאיר מרדכי! מחזיר את היתרון לקריית שמונה, שער השוויון החזיק מעמד בסך הכל שתי דקות, אבל אז יאיר מרדכי בנצל יופי של כדור של בילאל שאין, 2-1 לקריית שמונה. מהלך מדהים ויפה ומהיר מאוד, עבודה יפה מאוד על הקו של בילאל שאין, מכניס הגבהה מדויקת לראש של מרדכי, שמפה קשה מאוד להחמיץ, ושני כובשים בעצם המצטיינים של קריית שמונה, שניהם גם כבשו בגביע המדינה בינתיים. אבל קיבלנו משחק,
יופי של פתיחה. 22 דקות, 3 שערים, אנחנו בקצב טוב, סך הכל. כן, קצב מצוין, אנחנו כמובן לא מתלוננים על מה שאנחנו רואים כאן. לא, לחלוטין לא. אז מכבי חיפה היא זו שמבטיחה את מקומה בגמר גביע המדינה לאחר שהיא מנצחת בדוקרב עונשין מ-11 מטרים את הפועל תל אביב בתום 120 דקות. פנדלים זה מזל. כשאתה מגיע לפנדלים זה כבר אתה ואלילת המזל. בכל מקרה, גם אם זאת תהיה קירת שמונה או קירת אתה בגמר, חיפה תהיה פייבוריטית גדולה לקחת את המשחק. כל קבוצה בו, מכבי חיפה, אתה רואה את המשחקים שלה, היא, בוא נגיד שהיא חצי דרגה מעל הליגה. דורסת הכל. דורסת הכל. היא לא פתחה טוב את העונה בעקבות ההשתתפות שלה בליגת האלופות, וזה משהו שהוא ברור ומובן. שחקנים שם לא רגילים לעומסים האלה, זה דבר שהוא חדש להם. אז היית רואה באמת את התנודות ביכולת שלהם, בין המשחקים טובים בליגת האלופות מול משחקים פחות טובים בליגה באותה תקופה. אבל ברגע שירד מהם העומס הזה, ראית שבאמת מכבי חיפה בנויה שם, כל חלק בקבוצה הזאת בנוי מדויק. השאלה הגדולה, מי מהשחקנים האלה וכמה מהם אנחנו נראה בקבוצה הבוגרת לאחר מכן? היו שנים ששידרתי גם את שון וייסמן אבו פני. אז חלק כן מקבלים הזדמנויות שם, ושובל גוזלן, שהיו מצטיינים במחלקת הנוער ופחות קיבלו הזדמנויות בקבוצה הבוגרת. אין עבירה מאחור. שופט נותן למשחק הזה לרוץ. כדור הולך לעברו של לקצ'או בישאו. הנה ניסיון עכשיו. איי, לא טוב. ניסה להכניס בפלש את הכדור לוויאם, שעכשיו דרך אגב השלישייה החליפה מקומות. וויאם עבר לשחק במרכז ההתקפה של קריית אתא. השתנה קצת הזה, וכוסאי עבר לצד שמאל, וחוסיין יאסין לצד ימין. מוחמד מחמיד שולח את הכדור שמאלה. וואה. פריצה נהדרת, וואה. פריצה טובה מאוד של בילאל שאהין, וגלישה עוד יותר טובה של פולס חליל, לוקח לו את הכדור. מזל שהוא נגע בכדור, כי אחרת פנדל. צריך להגיע בזמן, ממש בשנייה האחרונה. אבל בילאל שאהין, אנחנו רואים אותו, עושה פעולות טובות באגף השמאלי. זה כבר לא הפעם הראשונה, הוא גם בישל את השער. יופי של תנועה בצד שמאל, עוד שחקן שאפשר לשים עליו עין, ואני מניח שבקריית שמונה שמים עליו עין. עוד ניסיון להכניס את הכדור לתוך הרחבה, לא מספיק טוב. שאין. הוא עובד על צד שמאל. מצליח גם, לא מצליח להשיג את כדור הקרן. אני מתאר לעצמי שקריית שמונה, אני מקווה מאוד בשבילה שתישאר העונה בליגת העל. ואם כן, איזה חודש אנחנו נראה אותו בעונה הבאה משחק בקבוצה הבוגרת. בוא נגיד, זה תופס גם לבוגרת וגם לנוער, המשפט שאמרת. אמנם הנוער רחוק תשע... לא, הנוער רחוק. תשע נקודות מירידת ליגה. יש יורדת אחת גם, לא שתיים. קצת רחוק, אבל קריית שמונה, אני מאוד מקווה בשבילה. הקבוצה הבוגרת לא מצליחה למקסם את היכולות שלה עם סגל השחקנים שיש לה, ויש לה סגל שחקנים הרבה יותר טוב מהמיקום שלה בטבלה. כן, ומחלקת נוער אדירה שלא מצמיחה, לא מפסיקה להצמיח שחקנים לקבוצה הבוגרת. אחד הדברים שדיברנו השבוע גם במגרש פתוח זה שאנחנו מאוד מאוד מקווים שקריית שמונה תשאר בליגת העל. כי מי זה שירצקי יצא זה שלך? רגע, בוא נראה את ההזדמנות, זה יכול להיות השלישי! וואה, הדור הזה הולך לידיים של אופר וייס. הזדמנות גדולה שם לקריית שמונה, לדעתי הביתה הייתה של מוחמד מחמיד. כן, אבל סגירה יפה מאוד של וייס, כדור קשה מאוד, כדור לא נוח עם השחקנים מסתירים.
מצליח לרדת בפעם הראשונה, לבלום את הכדור, ולהגיב מיד בפעם השנייה, ולקלוט אותו. כדור מפתיע מאוד בין ארבעה שחקנים. עוד ניסיון! וואו, איזה כדור היה שם של אחמד סוויטאט. יש לקריית שמונה חלק התקפי מאוד מאוד קטלני. נראה לי שנתקע עם הברך בתוך האדמה, תוך כדי הגלישה. זה לא נעים. אבל זה רק אוהב, זה כמו חשמל. אתה נכנס עם הברך בתוך האדמה, זה כמו חשמל. כל עוד אתה לא מסובב אותה, כן, אתה מרגיש כמו מכת חשמל במרפק, שזה מעצבן וזה כואב, ככה בברך אותו דבר. אחרי כמה דקות זה עובר. התחלנו לדבר על קריית שמונה בעצם, על הבוגרת. אני מאוד מקווה שהם יישארו, כי מי זה שירצקי ילך, ואם קריית שמונה תרד לפי דעתי, זה יסגור את הגולל על ההישארות של איזי שרצקי בקריית שמונה. תשמע, לא חייב, אתה יודע, אוקיי, ראינו כבר מועדונים שיותר גדולים מקריית שמונה שיורדים לליגה השנייה, אתה יודע, ברגע שהעסק עצמו עובד טוב. הדרייב שלו אבל להישאר, לא בטוח שהוא יהיה קיים, אבל הדרייב של איזי כבר ירד משמעותית בשנים האחרונות. נכון, אבל הדבר היחיד שמשאיר אותו שם זה שהקבוצה עדיין בליגת העל. הדבר היחיד. וגם הילדים, וגם הילדים שהוא, שצומחים במחלקת הנוער. אז אני אומר שגם, אל תשכח נניח, מקרה דומה שאפשר להשליך, זה הירידה של מכבי פתח תקווה, לא אחרונה, לפני כמה שנים, שלמעשה אפשרה לתת לילדים, לילדים, למנור סולומון, למנור, לליאלה באדה, ולכולם. לשחק. ואז הם העלו את מכבי פתח תקווה בחזרה לליגה השנייה, לליגה הראשונה. זה יכול להיות אותה אפשרות עם קריית שמונה עכשיו, שאם חלילה הם ירדו, תן לילדים הללו לשחק. אתה יודע אבל מה ההבדל? ההבדל בין הדרייב שיש לאיזי שרצקי מול הדרייב שיש ללוזון. אתה מבין? זה ההבדל. ככל שהשנים חולפות, הדרייב של לוזון רק מתגבר. רק מתגבר, בדיוק. בדיוק. עוד ניסיון של מוחמד אבו רומי, עובר טוב, מחפש את רגל שמאל החזקה שלו, אבו רומי הולך על ביתה. וואה, הוא מסוכן מאוד. וייס מצליח לרדת בשנייה האחרונה, הכדור מעטל בו, כי הוא יורד לו ממש לפני היד. כדורים מאוד מאוד מסוכנים שמקבצים לפני. מצליח לשים יד חזקה ועודף ברגע האחרון לקרן. אתה רואה כמה אבו רומי מסוכן, כמה הוא כל הזמן מחפש את השער, ולא משנה אם הוא בתוך הרחבה, מחוץ לרחבה, עושה תנועה אחת, מהר מאוד, עם רגל שמאל. גם שחקן מאוד מאוד מעניין. עוד ניסיון לקריית שמונה, וואו, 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 היו שם שני שחקנים. ונבדל. בוא נראה מי מצליח לשים את הראש שם. יפה נבדל אבל. לא, השחקן הגיע מאחור, אבו רומי הגיע מאחור. בכל מקרה הכדור הזה יוצא החוצה. וואה. לא בכוונה. יש עבירה, זה יהיה כדור חופשי. עבור קירת טאטה, אנחנו עם חצי שעה של כדורגל כאן בגרין. שלושה שערים, 2-1, לזכותה של קירת שמונה. משחק פתוח לחלוטין, גם בשביל קירת טאטה. משחק פתוח, אבל אני מרגיש שקירת שמונה פסע מלתת השלישי, אתה יודע, ש... תראה, זה היה גם ב-1-0, נכון. והיא ספגה 1-1. היא עשתה נכון ומצוין מבחינתה שהיא כבשה שער מהיר. בחוץ. שער מהיר שהחזיר אותה והחזיר לה את הביטחון חזרה והוריד שוב פעם טיפה מהביטחון של קריית טאטה. אבל אמרתי לך, קריית טאטה קבוצה שלא נשברת. המשחק של רבע הגמר מול ראשון, כל קבוצה אחרת הייתה נשברת כשהיא סופגת שער של שוויון בדקות ממש 2-3 דקות לפני שריקת הסיום. שער שהיה אמור לשלוח את המשחק להערכה. להערכה, בדיוק. ובתוספת זמן. היא כובשת שער ניצחון ומצליחה לעלות לחצי הגמר. והנה, זה שלך. אולי עכשיו, אולי עכשיו. עם עבוד, המסירה לא מספיק טובה. עבוד מאוד מאוד עצבני.
אני גם יכול להבין אותו, כי קריית אתא לא מגיע להרבה מצבים, אז כבר אתה מגיע למצב של יתרון מספרי 3 על 2, אז הפס האחרון חייב להיות יותר מדויק, עם הרבה יותר אחריות, כדי לגמור את זה עם שער. לקצ'או. שלח כדור עומק לתוך הרחבה. גרי יוצר טוב, כדור פנטסטי לתוך הרחבה, זה יכול להיות שער השוויון. וואו! וואו, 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 איזה כדור גרי הכניס שם. אמרתי לך, השחקן הזה מאוד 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 מעניין, מאוד מעניין. משתלט את הכדור ומהר מאוד מכניס כדור בין שלושה שחקנים. מבחינת קוסאי, עם עוד שני צעדים קדימה, והוא מקדים את השוער. הוא לא האמין אפילו שגרי יכניס כזה כדור. כדור הזה יהיה כדור צהוב של קריית אתא. אפשר לראות שם את השופטת הרביעית, שדה דאמשה, באה ואומרת לו שאסור לו לגעת בשחקן יריב. נכון, ובצדק. יש לו אזור טכני, והוא אמור להיות בתוך האזור הטכני שלו ולא לצאת ממנו. אבו רומי, שומר יפה על הכדור. מי שאני אוהב בקריית שמונה זה הקפטן, יאלי שלב, עושה עבודה שקטה, מארגן את המשחק מאחור, אמת. כל פס במקום, בא לקבל. אמת, הוא תמיד השחקן, כביכול, מחפש להיות השחקן הפנוי תמיד לקבל את הכדור ולחלץ את קריית שמונה מסיטואציה שהיא פחות נוחה לה ופחות מסתדר לה. ואתה יודע, אתה לא חייב להיות השחקן הכי רועש והכי בולט במגרש כדי להיות איכותי. בוא נראה, הנה, כאן שימו לב. הנה, אסור לו כמובן לגעת. קודם כל, אסור לו לצאת מהאזור טכני. בואו נתחיל מזה, הוא יצא. אז הוא יצא בזול. אז הנה, עכשיו השופט, כפי שיכולנו לראות, או יותר נכון להתעדכן בשבועות האחרונים על ההחלטה של ההתאחדות לכדורגל, החלטה נהדרת ומתחשבת בכל השחקנים המוסלמים. בהוראה של שינו זוהר את זה, דרך אגב. להפסיק את המשחק למספר דקות כדי לאפשר לאותם שחקנים להכניס אנרגיה חדשה לגוף, הן מבחינת נוזלים, הן מבחינת, אפשר לראות שהשחקנים אוכלים בננות, להכניס אנרגיה מהירה לגוף. תשמע, זה יפה, זה יפה שחושבים על הדברים האלה. אתה יודע, אומרים אלוהים נמצא בפרטים הקטנים, ואלה הפרטים הקטנים שלפעמים משנים דברים אחרים הרבה יותר גדולים. אגב, גם בליגה האנגלית ובליגה ההולנדית לקחו החלטה דומה, ובליגה גדולה שלא לקחו החלטה כזו, זו הליגה הצרפתית. הליגה הצרפתית אמרה, לא, אנחנו לא מסיקים את המשחק. עוד פעם, אני חושב שזה אולי מתוך כוונה שלמעשה לא להכניס את עניין הדת לספורט, אולי זו הייתה החלטה. אבל יש פה משהו פיזיולוגי. נכון, נכון, נכון. זה מעבר לדת. זה משהו פיזיולוגי, ששחקנים צריכים לשחק אחרי צום, זה לא הגיוני. ואגב, היה מקרה שעורר סערה בצרפת ביום ראשון האחרון, כאשר קומבוארה, מאמנה של נאנט, ביקש מהשחקנים המוסלמים שלו
ביום הספציפי של המשחק לא לצום. רוב השחקנים נענו, רגע, רוב השחקנים המוסלמים נענו לבקשה של המאמן, היה שחקן אחד שאמר לא, אני לא מפסיק את הצום שלי ביום של המשחק, מה עשה המאמן? השאיר אותו מחוץ לסגל. וזה עורר שערה גדולה מאוד. לא, זה לא ברור. ובאמת, באמת לא ברור הדבר הזה, ותשמע, באמת שפול ההתאחדות שחשבו על הדבר הזה, וזה משהו שיעזור לשחקנים האלה, בוא, זה לא משנה אם זה ילדים, אם זה מבוגרים, אתה לא יכול לצום יום שלם, לא לאכול, אתה יודע כמה הכנה למשחק היא חשובה, והתזונה לפני משחק היא חשובה, אז שפול ההתאחדות על החשיבה, ויש עוד כמה דברים שצריכים לחשוב עליהם ולעשות אותם, אבל זה בדיון אחר. אז אנחנו לאחר הפסקת ההתרעננות הזו. הפסקת הרמדאן, נקרא לזה. בוא נראה עכשיו את קריית אתא. האם הכדור בתוך הרחבה, ניסיון להעביר את הכדור? האם הייתה שם נגיעת יד? לדעתי כן, אבל לא בטוח שיד מכוונת. השופט היה קרוב מאוד לאירוע, נותן למשחק הזה להמשיך. יש שם עבירה, אבל אי אפשר לעצור, אי אפשר לעצור את ההתקפה הזאת של קריית שמונה, היא רוצה את השלישי. הנה הכדור לתוך הרחבה. יהיה כדור קרן, אבל... גם כרטיס צהוב. שיגיע. בוא נראה כאן, אבל לפני כן, האם הייתה נגיעת יד בתוך הרחבה כאן? לא, הייתה נגיעת יד כן, אבל לא שהיד בעצם שיחקה בכדור, אלא הכדור שיחק ביד, הוא היה עם הגב לכדור. והיד הייתה בתנועה הטבעית שלה. יש היום חוק חדש שאומר בעצם אם היד נזרקת בצורה טבעית ולא בצורה לא טבעית, אז אין פנדל, ואם היא נפתחת או עומדת חזק בצורה לא טבעית, ואז נוגע הכדור ביד, אז זה כן פנדל. אז גל אלון, הוא השחקן שמקבל את הכרטיס הצהוב בגין התפיסה של שחקן קריית שמונה. התפיסה הרחיבה. אנחנו רואים גם שחקן שמתחמם על הספסל של קריית אתא, מספר 77, נווה מזר. קריית שמונה רוצה פנדל. קריית אתא רוצה צהוב על התחזות. הייתה תפיסה, הייתה תפיסה בחולצה, קלה. בסדר, זה החוק היבש, זה כבר נתון לשיקול השופט. אבל תפיסה הייתה בתוך הרחבה. כל תפיסה בחולצה אמורה להיות פנדל. יש שם עבירה על המגן השמאלי, לקצ'או בישאו. אז בוא נראה. אכן גל אלון הוא השחקן שמפנה את מקומו. שחקן שגם קיבל את הכרטיס הצהוב לפני שתי דקות. יכול להיות שזה משהו, הוא מרגיש פה לא טוב, או לחילופין היכולת של צד שמאל, של קריית שמונה. מה שעושה בילאל שאין היום באגף הזה, גל הראל פחות הצליח להסתדר איתו. גל אלון, סליחה, גל הראל. אנחנו מתקווים לסיומה של המחצית הראשונה כאן ביציעון גרין. בישאו. עכשיו אאוט. עוד ניסיון של בישאו, דאבל פסטור, חייב להכניס כדור כמו שצריך. היה חייב להמשיך, כדור נתקע לו. יכול להיות שבמחצית תהיה כדאי אולי להרטיב את קר הדשא קצת, כי בגלל המזג האוויר היבש כל כך והחם,
הנה גרי עם הביתה מרחוק. מגרש מתייבש והכדור נתקע. אבל לאט לאט אתה רואה את קריית אתא מקבלת יותר ויותר ביטחון ושלחת יותר ויותר שחקנים לחלק הקדמי. כל הזמן עושה חילופים בין השלישייה הקדמית. כל הזמן יש חילופים בין השלישייה הקדמית. גם קוסן, גם מסין, גם וויאם, מחליפים מקומות ביניהם. הם צריכים לקבל את הכדורים מגרי מאחורה, צריך להיות יותר דומיננטי. מוחמד מחמיד. אבי כהן כל הזמן צועק לשחקנים שלו, צו, צו, צו קדימה. עוד כדור הולך שמאלה לעברו של בילאל שאין. צריך להכניס את הכדור לתוך הרחבה, איזו טעות, איזו טעות! אוי, איזה מזל! רק במזל, זה לא שער עצמי. וואו! יש קריית אתא בעיה בצד ימין, עם צד שמאל של קריית שמונה. פעם אחרי פעם הם מצליחים להוציא משם התקפות. וזה לא היה רחוק. משער יפה בזווית של בישאו. כדור הקרן עבור קירת שמונה, זה מסוכן. וואו, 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 אנחנו מה זה? כפסע מה-3-1 של קירת שמונה. קרובה, קרובה. קירת אתא רק רוצה לשמוע את השריקה לסיום המחצית, לרדת בפיגור מינימלי. והפעם זה דווקא שחקן הגנה שנוגח ולא אבו רומי. עוד ניסיון עכשיו עבור קוסאי חוג'יראת להכניס את הכדור. אפשר לראות שם ברחוק את וויאם אבוד, רצה את הכדור בקצר. יאלי שלב נפצע. זה יכול להיות מאוד מאוד משמעותי מבחינת קריית שמונה. שאלה אם זה שריר או שזה ברך, לא, כנראה שריר נתפס. תראה, קריית אתא מבחינתה יצא בשן ועין מהמחצית הזאת, מבחינת התוצאה. כן. צריכה לרדת למחצית, לארגן מחדש את השורות. השד לא נורא, יכולה לחזור למשחק הזה, צריכה רק לעשות את הדברים הרבה יותר מהיר והרבה יותר מדויק בחלק הקדמי, ובעיקר למצוא את הבעיה על אגף ימין שלה, שהוא פרוץ לגמרי, קריית שמונה עושה ככל העולה על רוחה. גרי מאבד את שיווי משקל, יכולנו לראות תוספת זמן של 4 דקות. בעיקר בשל הפסקה שניתנה לשבירת הצום. הנה הכדור עכשיו של אבו רומי. לא יודע, אבל עושה רושם ששחקני קריית אתא עייפים. אתה רואה את קריית שמונה הרבה יותר רעננה על המגרש. חוץ מהשפן של אנרג'ייזר, וויאם. זה, יש לו כושר, זה פשוט מדהים. תשמע, אם הוא מלך השערים ביפר של... תשמע, הוא עובד. של קירת אתא, הייתי שם אותו בשפיץ, אתה יודע. ממתין לכדורים. הם מחליפים כל הזמן. הם מחליפים כל הזמן ביניהם מיקומים. זה כדורון של 11 מטרים. בטח. זה כדורון של 11 מטרים, לזכותה של קריית שמונה, שופט קרוב לאירוע, הייתה עבירה. ומי עשה את הפנדל? בולטת של עדי נגר, הקפטן. ומי שחק את הפנדל? שחקן המצטיין היום. אני אגיד לך, בילאל שאין. בילאל שאין. שובו, שים לב, איזה מהלך. נכנס עם רגל שמאל לכיוון האמצע. בטח. ופנדל.
לא שמים רגל, הדינגר טועה, שם את הרגל עמוק מדי, הוא גם רץ החוצה לכיוון 16 מטרים. תראה מה קורה שם עם אבו רומי ואופר וייס, שוערה של קירת אתא. מה זה? אופר וייס החזיק את הכדור, אבו רומי רצה לקחת ממנו כדי שיוכל לשים את הכדור על הנקודה הלבנה. מה יש להם להתעסק עם זה? אני לא מצליח להבין. מיותר לחלוטין. הנה, אבו רומי נותן את הכדור לעברו של בילאל שאהין. הנה כאן, שים לב. תשמע, תשמע, יש פה אדום. אני לא יודע מה איתך, אבל יש פה אדום. אני לא בטוח, אני לא בטוח. יש פה אדום, יש פה גם חיבוק וגם עם יד ימין. זה עוד צביטה או לא יודע מה, אבל בוא. בוא נראה את בילאל שאהין. על הנקודה הלבנה. יכול לעלות את קריית שמונה ל-3-1, עמוק עמוק בתוך תוספת הזמן של המחצת הראשונה, בילאל שאהין, החוצה! וואו, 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 וואו. אבל לא צריך לעשות מזה יותר מדי טרגדיה, זה אחד המשחקים הטובים שלו, הוא היה מצוין היום, מקווה מאוד שזה לא ישפיע עליו. אפשר לראות אותו, לקח קשה מאוד את ההחמצה הזו. ראינו כבר החמצות לפני 3 חודשים בגמר מונדיאל שלקחו פחות. פחות קשה. בוא, אתה גם הוביל 2-1, זה לא שעכשיו החמצת פנדל בדקה 90 ואתה בפיגור. תראה. המאמן שלו חייב לקחת אותו ולרענן אותו מהר מאוד. יאללה, משחק מצוין במחצית הזאת. והנה הוא ממשיך אותו. הנה הוא פעם נוספת בילאל שאהין, עובר 3, עובר 4. נעצר ברביעי. איך החמצתי, הוא שואל, איך החמצתי? באתת על המקום הלא נכון, אבל לא נורא. אתה כבר עם בישול, וגם זה קורה בכדורגל ילד. בוא נגיד ככה, עם כל המצבים של קריית שמונה היו נכנסים, היינו פה ב-5-1, במחצית הראשונה. קל, קל, קל. בגלל זה אמרתי, קריית אתא צריכה לקחת את המחצית הזאת, להגיד תודה רבה שזה רק 2-1, ולראות איך היא יוצאת אחרת מהמחצית הזאת. אנחנו רואים את זה ב-45 הדקות הראשונות, ההגנה של קריית אתא לא ברמה מספיק גבוהה, יש כל כך הרבה טעויות, הכדורים נכנסים, אתה יודע, באין מפריע. בעיקר רגע, הנה ניסיון, הנגיחה הזאת, את החוצה. בעיקר בצד ימין, וחייבים, קריית אתא חייבת, אבי כהן חייב למצוא פתרון לבעיה שיש באגף ימין, אולי לשים אפילו קשר בצד ימין, שיעזור למגן הימני לסגור את בילאל, כי הוא עושה עבודה מדהימה במחצית הראשונה, ואני מקווה מאוד שהחמצת הפנדל הזאת לא תשפיע עליו, כי הוא עדיין מתעסק בזה. עדיין, עדיין, הוא מרים את החולצה, והשחקנים מנסים לעודד אותו, בסדר, ילד, ובסדר, ילד. הוא יראה את השידור אחרי, בדיוק, הוא יראה את השידור אחרי, ואני יכול להגיד לך דבר אחד, מחמיצים פנדלים, המשחק ממשיך, אתה בשנייה יכול לתת עוד שער ולבשן עוד שער. בילאל, שחקנים קצת יותר גדולים ממך, החמיצו במעמדים קצת יותר גדולים, הכל בסדר, אתה ילד. נכון. תמשיך לתת עבודה טובה על המגרש. גם מבוגרים מחמיצים. בוודאי. אז אנחנו מסיימים כאן 45 דקות יוצאות מן הכלל. באצטדיון גרין רק 2-1 עם דגש, רק 2-1 לקריית שמונה מול קריית אתא. אנחנו נהיה גם עם סיכום המשחק בין הפועל ירושלים למכבי תל אביב אתמול בכדורסל. אתם שבים אלינו לפתיחת המחצית השנייה. שבתם אלינו לאצטדיון גרין רגע לפני פתיחתה של המחצית השנייה בין קריית שמונה למכבי עירוני קריית אתא, חצי הגמר השני של גביע המדינה לנוער עונת 22-23, 2-1 זו התוצאה לזכותה של קריית שמונה עם פתיחתה של המחצית השנייה. לדעתי אנחנו רואים גם שני שחקנים של קריית שמונה על הקווים, מספר 4 סעיד מערוף ומספר 8 על אילי גביס. אלי גביס. אלי גביס, סליחה. נכנסו במקום, תכף נראה. אז אלי גביס ייכנס בקומו של עמית גמיחוביץ'. עוד שחקן שיפנה את מקומו, יאלי שלב, הקפטן, שראינו אותו קצת, כן, נפצע בתיקול, ממש לקראת סיומה של המחצית הראשונה. אז מי שנכנס מקומו הוא סעיד מערוף. סך הכל שני חילופים בצד של קריית שמונה, חילוף אחד מוקדם במחצית הראשונה, כאשר נווה מזר החליף את גל אלון, מהצד של קריית אתא.
הכל ערוך ומוכן לפתיחתה של המחצית השנייה. חדש, חדש. אז הנה, עכשיו יוצאים לדרך, קריית שמונה בלבן תתקוף כעת את השער שמשמאל. מי שמצטרף אלינו כעת, מחצית ראשונה הייתה בשליטה כמעט אבסולוטית של קריית שמונה. אין ספור מצבים, כולל פנדל מוחמץ ממש בשניות האחרונות של המחצית הראשונה. כמו שאמרנו, רק 2-1 לקריית שמונה, אבל קריית טאטה חייבת קודם כל לנעול את ההגנה, כן. לעומת מה שראינו בחצי הראשון. והיא עדיין במשחק מבחינת התוצאה. היא חייבת למצוא פתרון, אמרנו לאגף השמאלי שלה, שפחות מסתדר עם בילאל, שפעם אחרי פעם מצליח להביך אותם. בואו נראה במערך, תכף אחרי דקה שתיים, נראה איך המערך של קריית טאטה מסתדר, אם משהו השתנה. הנה הכדור לתוך הרחבה. מזכיר קריית טאטה במקום הרביעי בליגה הלאומית, הליגה השנייה לנוער. קריית שמונה במקום ה-12 בליגת העל לנוער. מוקדם יותר היום מכבי חיפה ניצחה בביתות הכרעה מ-11 מטרים את הפועל תל אביב בחצי הגמר הראשון. היא ממתינה נכון לעכשיו לקריית שמונה בגמר. קצת פנדל של בילאל עליו, שהוא התאבל עליה כל כך הרבה. כן, ראינו אותו לוקח את ההחמצה הזאת קשה מאוד, לקראת הירידה למחצית. רב חפירות. עבירה של הבורומי בסוף. על העמדות, קריית שמונה על העמדות! קריית שמונה! בערוץ, בערוץ, בערוץ! אנחנו רואים כאן גם את המגרש המרכזי, גם את מגרש האימונים ממש לצידנו, עוד מגרש אימונים מעלינו של קבוצת הנוער, עשו פה יופי של קומפלקס. פה מתקן מדהים ביופיו, שמור מאוד, נקי מאוד, מסודר. הנה ניסיון עכשיו מרחוק. רק אתה יודע, רק נאחל לנוף הגליל שהקבוצה הבוגרת לא תמצא את עצמה בליג א' בעונה הבאה, נכון לעכשיו זה בדרך לשם. נראה ככה, נראה ככה. יש פה מתקן של ליגת על. אם חלילה עבורה ממרדו, זאת תהיה ירידה כפולה תוך שנתיים, מליגת על הלאומית. כמו שהם עלו תוך שנתיים. נכון. לפעמים כשאתה עושה את הדברים מהר, אז אתה גם נופל מהר. הנה ניסיון עכשיו של קריית טאטה, פריצה טובה. הכדור הזה לדעתי יצא, כן. כן. צעד אחד יותר מדי. עכשיו קוסאי משחק בצד, ושוב וויאם עבר לשחק במרכז השדה כמו שביקשת. וואה. שמונה משחקת אגרסיבי. פשוט משתלטת על מרכז השדה ולא מאפשרת לקריית טאטה לעשות שום פעולה. הנה בילאל שאהין, הנה בילאל שאהין! וואי, נכון! הנה בילאל שאהין! הכוכב של המשחק הזה! בילאל שאהין! וואו! שער יוצא מן הכלל! מעלה את קריית שמונה ל-3-1 עם פתיחתה של המחצית השנייה! איזו שמאלית יש לבחור הזה! וואו, עזוב את השמאלית, ראית את כל המהלך, כל הדריבל שלו לתוך הרחבה. וואו, אז אם שאלנו אם הוא התאושש מזה, פה זה יאושש אותו יפה, הוא לוקח את הכדור 40 מטר מהשער, נכנס, לא סופר אף שחקן הגנה ומשחרר פצצה לחיבור. וואו! את המהלך הזה, מהזווית הזאת, אתה תראה את זה הרבה יותר טוב והרבה יותר בולט.
עדיפה אומנם של השוער לתוך השער, אבל איזו פריצה של בילאל שאין. וואו. קריית שמונה עושה צעד משמעותי מאוד לעבר העלייה לגמר. הילד הזה צריך להיות בבוגרים. הילד הזה צריך להיות בבוגרים. כן. עם הביטחון שיש לו, והוא הצליח לחזור אחרי החמצה של פנדל. עשה פה כמה מהלכים יפים לאורך כל המחצית הראשונה, ופתח את המחצית השנייה, ופול גז. אין לי ספק שנראה פה לפחות שניים, שלושה שחקנים בעונה הבאה בקבוצה הבוגרת של קריית שמונה, או בליגת העל, או בליגה הלאומית, אבל בהחלט יש להם מקום לעשות את קפיצת המדרגה. אין ספק. יש פה לפחות שלושה, ארבעה שחקנים שיכולים קל להיות בקבוצה הבוגרת של קריית שמונה. זה הדבר, זה בפרויקט האדיר הזה שנבנה כבר למעלה מ-20 שנה תחת איזי שרצקי בקריית שמונה, זה למעשה המהות של הפרויקט הזה. להצמיח ילדים. נכון, אבל עדיין מביאים מבחוץ. גם שבירו הביאו אותו מבחוץ, ורועי קיאט אמנם הביאו אותו בהתחלה מבחוץ. ממכבי תל אביב. ממכבי תל אביב, בדיוק. ממכבי תל אביב, הוא הפך להיות שחקן הרבה שנים בקריית שמונה, עזב וחזר שוב פעם. אבל עוד פעם, המהות של הקבוצה הזאת באמת צריכה להיות... דיברת על מכבי פתח תקווה? כן, סטייל מכבי פתח תקווה, סטייל מכבי אשדוד. ברור. זה בעצם כל מחלקות הנוער מזינות כל הזמן את הקבוצה הבוגרת, ומשם השחקנים האלה יוצאים ומכניסים כסף לתוך המועדון. שמע, גם היתרון של קריית שמונה, נניח לדוגמה, להבדיל ממכבי פתח תקווה, שהיא באזור המרכז וצריכה להתמודד עם הרבה מאוד מועדונים. קריית שמונה לבד באזור, לבד. כל ילד מוכשר בצפון, אני מדבר איתך על גליל עליון. אז הוא הולך למכבי חיפה, אתה מבין, זה הבעיה. כל ילד מוכשר בצפון הולך למכבי חיפה, כי זה מאוד... אתה רוצה להגיד לי שלילד בן 12-13, מרמת הגולה ניסע לחיפה, זה שעתיים נסיעה. אני מכיר ילד שנוסע מצפת, שאבא שלו מסיע אותו מצפת לאימונים של מכבי חיפה בקצף. במקום 20 דקות לקריית שמונה. נוסע מצפת לקצף, בחיפה. כן? אגב, זה לא אומר שאתה תהיה שחקן אם אתה גודל במכבי חיפה ולא בקריית שמונה. נכון. ראי, נדברנו על זה שיש הרבה שחקנים שגדלו במכבי חיפה ולא הגיעו בכלל לבוגרים שם, או לא קיבלו הזדמנויות שם בכלל. אגב, אפילו נגיד נהפוך הוא יותר קל לעלות ישירות מקבוצת הנוער של קריית שמונה לבוגרת מאשר מקבוצת הנוער של חיפה לבוגרת. זה אני מאוד בעד קבוצות בת. שקבוצות גדולות, קבוצות בת, כמו שמכבי תל אביב עשתה בזמנו עם רמלה, ואחר כך שהיא החליפה את השם לביתר תל אביב בת ים, ומכבי חיפה עושה את זה עם קצת עם אפולה, מן הסתם. אני חושב שדווקא קבוצות כאלה צריכות להזין כל הזמן שחקנים צעירים לשחק, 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 ובין אם זה יהיה ב... דיברו על זה שתהיה ליגת פיתוח, אז החליטו שלא צריך ליגת פיתוח, כי הליגה הלאומית היא חממה מספיק טובה לגדל. אני מסכים עם זה. נכון. תבטלו את הזרים בליגה הלאומית. בליגה הלאומית, נכון, היום יש שלושה זרים. תבטלו את הזרים. לגמרי. לגמרי. ותהפכו את הליגה הזאת, את הליגה הלאומית, לחממת פיתוח לשחקנים צעירים. כי בוא, איזה זרים כבר מביאים לליגה הלאומית? נדיר, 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 נדיר. איזה תקציבים יש להביא זרים לליגה הלאומית? תן לשחקנים, לילדים, לבחורים צעירים, להצליח ולשחק ולקבל דקות משחק בבוגרים. ואז הקפיצה תהיה פחות גבוהה מהנוער לבוגרים, כי הקפיצה פה היא מאוד מאוד גבוהה כשהקבוצות הן בליגת העל. בוא נראה את קריית אתא, האם מצליחה להתאושש מהפיגור הזה של שני השערים? על פי היכולת ועל פי הכוח שיש לה, יהיה לה קשה מאוד להתאושש. אני מאוד מקווה בשבילה. אופי יש לה, היא לא נשברת, זו לא קבוצה שנשברת. מי שקיבל את סרט הקפטן. וואו. חוסר מזל, התנגשות פה. וואו. בעטו באוויר שניהם. איזה התנגשות. וואו. שהוא אחד בתוך השני. שני השחקנים בסדר, הם כבר על הרגליים. מי שעשה את כל הבלגן זה היה מרדכי ששם גוף חזק וזרק את גרי. מרדכי שקיבל את סרט הקפטן לאחר יציאתו של יאלי שלב.
וזה יפה לראות את קריית שמונה משחקת עם שלושה בלמים ועם חמישייה בקישור, לא שחקנים שמשחקים יותר הגנתי, אלא שני שחקנים על הכנפיים שמשחקים גבוה מאוד מאוד מאוד. ראינו את בילאל שאין, בילאל שאין בכלל לא על תקן מגן, הוא על תקן שחקן כנף, על מלא. והנה הוא עוד פעם. עוצר יפה מאוד את הכדור, מרים את הראש, הנה המסירה, מסירה טובה, זה יכול להיות מעניין, אבו רומי, אבו רומי בתוך הרחבה מניף את רגל שמאל, עוד ניסיון לקריית שמונה, הכדור הזה מעל השער. אבל כמה דברים יפים מתחילים מבילאל. רומי מנסה בכוח, בכוח, אתם שלושה שחקנים, סבלו לנו, תעצור רגע, תוציא, לא חייב בכוח. ואוט. בוא נגיד אבל משהו נעלם מקריית אתא במחצית השנייה, אנחנו רואים אותה מתקשה להגיע למצבים. תראי, יש פער איכות. יש פער איכות, אתה רואה את הפער. וראינו את זה, צריך להגיד, מתחילת המשחק. נכון, גם במשחק דרך אגב של קריית אתא עם ראשון לציון, ראית את פערי האיכות. היתרון של קריית אתא היה זה שהם שיחקו בבית שלהם במגרש קשה מאוד, המשטח שם היה רע מאוד, ולראשון כמעט ולא הצליחה לפתח משחק עם המון שחקנים טכניים על קר הדשא שם. כשאתה מגיע למגרש כזה, כשהכל רץ כמו שצריך, אז פער האיכויות גודל הרבה, ובמגרשים פחות טובים הוא מצטמצם. וזה היה היתרון של קריית אתא, ו... היא ניצלה אותו לטובתה ועלתה לקציה. אבל אפרופו מגרשים, זה גם באיזשהו מקום סוד הקסם של הגביע. אתה יודע, שאתה מגיע למקומות איזה. כן, אני מסכים. אז יכול להיות שגם היה מקום לבוא ולקיים את המשחק הזה בקריית אתא, את חצי הגמר. אתה מבין? כי היא הקבוצה המקומית. כן, אבל אתה לא יכול... חצי גמר הוא במגרש ניטרלי. מגרש ניטרלי, אוקיי. ניטרלי. חצי הגמר הוא במגרש ניטרלי. את ההזדמנויות ואת הביטיות אתה מקבל עד חצי הגמר. חצי הגמר תמיד מגרשים ניטרליים. קריית אתא מתוסכלים מבילאל, ואני כל כך יכול להבין אותם. הוא עושה כל העולה על רוחו היום. אז בילאל על הדשא, תכף נוכל לראות מי השחקן של קריית אתא שמקבל את הכרטיס הצהוב. נתן קטנה, אחמד שטיבי. לבילאל. עוד שמהנפילה הוא נפל לא טוב והוא נפצע. בוא נקווה שבילאל שיין יהיה בסדר, יוכל להמשיך כאן. כן, תראו את כמה דברים יפים ממנו היום. קבל את הטיפול מהצוות של מדה על קר הדשא. נפל לא טוב פשוט. אחמד שטיבי העבירו לצד ימין כדי לעזור לנווה מזר לזכור את בילאל. יניס שם עכשיו עם הכדור. איפה הלך הכדור? קריית אתא רוצה לעשות חילוף. אילי פופוביץ' ייכנס לקר הדשא במקומו של מספר 19 אחמד שטיבי שראינו אותו סופג את הצהוב. מכירת את כל מי שסופג צהוב, אוטומטית החוצה. החוצה, שלא יקבל את האדום.
תשמע, שם מחייב יש לו לאילאי. משפחה פופוביץ'. זה שם מחייב. אני מועלת! קריית אתא מתקשה לפרוץ את הקו ההגנה הראשון בעצם, את הקישור של קריית שמונה. קריית שמונה משחקת אגרסיבי, לא מאפשרת לקריית אתא לעשות פעולות פשוטות. מקשה עליהם את החיים במרכז השדה, עושה לעצמה את החיים הרבה יותר קלים בהגנה. שעה של כדורגל כאן בנוף הגליל. קריית שמונה שלוש, קריית אתא אחת, נכון לעכשיו. צריך לקרות פה משהו באמת קיצוני, כדי שקריית שמונה לא תהיה בגמר גביע המדינה. אלי גביס. הולכים הכדור שמאל ללב ראש של יאיר מורדכי. מרים את הראש, הקפטן של קריית שמונה. אבו רומי. הוא מאבד כדור ומיד הוא קם ומגיב ועושה הגנה. יפה לראות את המחויבות של השחקנים של קריית שמונה. יש שם השחקן של קריית אתא על הדשא. קריית שמונה ממשיכה. הנה אבו רומי מקבל את הכדור בתוך הרחבה, מרים את הראש, מנסה להעביר את הרוחב. עוד ניסיון של אבו רומי, יוצא את זה החוצה. נגמר לו האוויר עד שהוא הגיע לשם. רואים שם את מוחמד נבוזי על הדשא. כלום. הנה, הנה גולדברג! הנה גולדברג! קריית שמונה ממשיכה בשלה, מניעה את הכדור עם המון המון ביטחון, מרווחת את המשחק. כמה ביטחון יש לשחקנים שלה. זו ההזדמנות, לקריית אתא עכשיו לצאת קדימה. לא עם כדורים כאלה, לא עם כדורים כאלה, לא מדויקים. גם לא עם אחד נגד שלושה, אתה רואה את הירידה של שלושת הבלמים, יורדים מתואם לאחור. יש לה בלמים מהירים לקריית שמונה, והיא עושה את ה... היא מתואמת מאוד בחלק האחורי. בוא נראה עכשיו. הנה אבו רומי, חזק מאוד. עוד ניסיון, האם יהיה כדור שנוסף? לא. פנדל. אין עבירה, אומר השופט, על בילאל שאין. לא מפסיק לייצר בעיות להגנה של קריית אתא. משמאל, נכנס למרכז, בכל מקום הוא נמצא. אין עבירה. סיבוב טוב שמה, של מספר 11, חוסיין יאסין, עם הכדור שמאל עכשיו. שוב, עבודה טובה של השלישייה, פעם של יובל דיין שסוגר, פעמיים. בוא נראה, אם היה כדור עונשין מ-11 מטרים בתוך הרחבה... כן? יש דחיפה? היה שם מגע. יש דחיפה, בילאל היה ממשיך עם הכדור. הייתה כניסה חזקה, שום נגיעה בכדור. קשה מאוד לראות את קריית, באמת קריית אתא חוזרת למשחק ביכולת של קריית שמונה. משהו ברוח, משהו ברוח עבד. אבל אני אקח את זה עכשיו קדימה למשחק הגמר. היא הולכת לשחק נגד מכבי חיפה. יהיה מעניין לראות אם קריית שמונה תשחק באותו מערך גם נגד מכבי חיפה. ואם היא תמשיך את המערך הזה שלה, יש סיכוי שיכולה להפתיע אפילו את מכבי חיפה, כי השלישייה האחורית שלה משחקת יפה, ושני השחקני הכנף יכולים להביך את שחקני מכבי חיפה. רואים שם את בילאל שאין, לדעתי זהו. הוא כבר עייף. כבר עייף. מוציא המון כוחות פה. הוא כבר נפל מהעייפות. אנחנו רואים את אורי שנפר. ניכנס לקר הדשא במקומו של מוחמד מחמיד.
היה החילוף השלישי של קריית שמונה. אני אעשה, מה? הוא אומר לי ציובים, אה? קירת אתה עייפים. עייפים וחייבים לעשות חילוף. בטח גם אנחנו רואים פה, יש לא מעט שחקנים מוסלמים על קר הדשא, בטח אלה שצמו היום, גם תוסיף את כל היום החם שעברנו, והצום והכל. לא פשוט בכלל, לעלות למשחק כל כך מכריע. שרירים נתפסים, בוא, אחד הדברים הכי משמעותיים זה מינרלים ומלחים לגוף, וכשהם חסרים לך בגוף, הדבר הראשון שנתפס זה שריר התאומים. קדימה קריאה טובה שמה של הבלם יובל דיין. קריאת אתה לא הגיע אפילו להזדמנות אחת מפתיחת המחצית השנייה. כי אבי כהן היה חייב לתת דגש למרכז השדה שלו. יש נחיתות מספרית לאורך כל המשחק במרכז השדה, והוא לא ביצע שום שינוי שיגרום לקריאת אתה להיות יותר מעובה במרכז השדה. השליטה לגמרי היא של קריאת שמונה, וזה בעיה. אתה חייב להגיב לדברים האלה. ואתה רואה, לפעמים אנחנו מוצאים שלושה שחקנים של קריית שמונה, שחקן אחד של קריית אתא במרכז השדה, זה לא כוחות. משחקת יפה קריית שמונה, מניעה את הכדור, מרווחת ממש, שחקנים משחקים על הקווים, אתה רואה את כל המגרש שלהם פרוס בשחקנים. אבו רומי מבצע עבירה על סף הרחבה. כן, בלי כוונה. אין קישור, אתה מסתכל קריית אתא, אתה רואה הגנה ואתה רואה התקפה. באמצע אין לך שחקנים. יש בטן ואתה רואה שחקנים בלבן. אני מניח שנראה בקרוב חילופים נוספים מהצד של אבי כהן. כן, שלושה שחקנים שמתחלפים, מתחממים על הקו. מי שטיפה נעלם במחצית השנייה זה גרי, שהיה כל כך משמעותי במחצית הראשונה וקריית אתא צריכה אותו. הוא כרגע לא כל כך מוצא את עצמו במרכז השדה. הוא מצליח לעשות פעולות פשוטות שבמחצית הראשונה הוא דווקא כן עשה אותן, במחצית השנייה פחות טוב. הראל דוד, גם הוא במשחק לא רע בכלל בהגנה, שקט מאוד. הולך עם הכדור לצד השני, לעברו של מספר 21, אחמד סוויטת. שלושת הבלמים, דיברת על משחק שקט, אז שלושת הבלמים של קריית שמונה מתמודדים יפה מאוד עם המשחק הזה, עם העובדה שהם רק שלושה מאחורה. הנה, נכנסתי אחד. אולי עכשיו נראה את קריית אתא עם הבעיטה הזאת מרחוק. הידיים של הבטוחות של עופרי בוארון, שלא נגע הרבה בכדור במשחק הזה, אבל כן, לדעתי זו פעם ראשונה שהוא נגע במחצית השנייה. במחצית כן, במחצית כן, אין ספק. ושוב, תראה, אין מרכז שדה. קריית אתא מנסה לחזור כאן לעניינים. מוחמד אלבוזי על הדשא. את הברך לדעתי. הנה הניסיון הזה.
חלש מדי. בוזי לדעתי סובב את הברך, אחת לא טוב. כן, אלה הפציעות הכי מסוכנות, הכי מטרידות. שאתה עייף ואתה פעולות לא באות לך באופן טבעי. שנייה של חוסר תשומת לב, אתה לא שם את הרגל נכון. הרבה עבודה לחבר'ה של מדה היום. כן. היא גם מסכנים, שמו אותם באזור של הקניון. לא בתוך המגרש, אין להם פה מקום. הנה, עוד מעט יבוא החבר עם האלונקה. עוד אותו ייכנס לפריים, הנה. לא עברנו למכוניות עדיין, אתה יודע, למכוניות גולף? אה, זה של הדלוקס, הלו, מה? לא הבנתי. זה של ליגת אלופות, אתה אומר. נאחל החלמה מהירה למוחמד אנבוזי. כן, משהו בנחיתה הייתה לא טובה. הוא מחזיק את הברך מאחורה. כשהוא מחזיק את הברך מאחורה, זה לא נחמד. מקווה שהוא בסדר וזה כלום. אז אלבוזי לא יוכל להמשיך, תכף נוכל לראות חילוף מהצד של קריית אתא, חילוף נוסף שייכנס יהיה אלדר כהן. מי יוצא? רונן! לראות את היציאות של הבלמים של קריית שמונה קדימה. אחד, כל פעם אחד משלושת הבלמים יוצא קדימה. בלעל שיין פעם נוספת. עם התנועה לתוך הרחבה, פעם מהבית הכדור. אתה מחלצת את הכדור ומנסה לצאת מהר קדימה, אבל החזרה של קריית שמונה כל כך טובה ומהירה ומדויקת. תראה, הם כבר מצליחים להתארגן מהר מאוד. זה יפה מאוד לראות, הקבוצה הזאת מתואמת, מאומנת. זה לא דברים שנולדים ביום. לפרגן לעומר לוינסון. באמת, על הכנת הקבוצה הזאת היא זאת טובה מאוד למשחק חצי עונה. שגם לאחר החילופים, איכות הכדורגל לא נפגמת. לא נפגמת, והשחקנים דווקא שנכנסים מצליחים לשמור את הקבוצה הזאת באותה יכולת. אתה אומר, איך קבוצה כזאת נמצאת בתחתית ליגת העל? תגיד השחקנים שלך שיוציאו כדור! תגיד השחקנים שלך שיוציאו כדור! הכדור אצלך כבר שעה! הכדור אצלך שעה ברגע, תגיד! גרי מנסה לשלוח כדור ארוך לעברו של קוסאי חוג'יראת. גם הוא, כמו שאר חבריו להתקפה, נעלם לנו לגמרי במחצית השנייה. אני חושב שכשהוא יוצא לשחק באגפים הוא פחות דומיננטי, הוא לא שחקן מהיר והגובה שלו... עדיף לו לשחק במרכז השדה ופחות בצד. קריית אתא מנסה כל דבר כדי שיחזיר אותה למשחק. הם עדיין בעשרה שחקנים משום מה, כי החילוף לא מתבצע. הנה עכשיו. אז מוחמד אנבוזי בחוץ, מי שנכנס אלדר כהן. הנה ניסיון עכשיו מרחוק. הלאה קדימה! בילן! אחמד! בילן! אהוב! בילן! בוא לנדה, בילן! תודה!
כל כדור ראשון קריית שמונה. זה ההבדל באיכויות, אתה מבין? כאילו, זה בא על ידי ביטוי בכל פעולה קטנה על קר הדשא. בין אם הגנתית, בין אם התקפית. גם בפער, באיכות השחקנים, אין מה לעשות. בקריית אתא יכולה להיות גאה בעצמה עד הסוף על מה שהיא עשתה בגביע הזה. לא, בוודאי, עשו מסלול מרשים מאוד, מכובד מאוד למועדון, ונאחל להם, אתה יודע, בשנה הזאת כמובן זה לא יסתיים עם עליית ליגה, אבל אולי בעונה הבאה הם יצליחו להמשיך את המומנטום החיובי. אם קריית אתא תהיה בליגת העל לנוער, זה יהיה פוש אדיר עבור המועדון, עבור כל האזור, כדורגל בקריות. דרך אגב, בונים מתקן עכשיו חדש באזור בקריית אתא, כבר התחילו את הבנייה שלו, סטדיון חדש. ולא המגרש הרעוע שיש להם היום בקריית אתא. אז יש למה לחכות. קריית שמונה נהנית, היא פשוט מעבירה את הדקות האלה בכדורגל, כיפי. הנה בילאל שאהין, הוא רוצה עוד שער, עוד בישול. אופי של קרוס הוא נתן שם. מהר מאוד, קריית שמונה מצליחה להשתלט על הכדור, אני לא מאבדת אותו הפעם, ולוחצת מיד בעיבוד כדור. ומשיגת הכדור שוב פעם חזרה אליה. הייתה שווה פה היום לפחות עוד שלושה שערים קל. ואני מוציא את הפנדל, את ההחמצה של הפנדל. סקירה יפה מאוד. אורל דוד. וכמה גבוה הוא משחק, עם כמה ביטחון הוא משחק. בילאל סוגר אותו מיד כשהוא יוצא קדימה. קריית שמונה, אם תבוא נגד מכבי חיפה בגמר הגביע, ולא תבוא, אתה יודע, אם יותר מדי, תסתכל על הלבן שבעיניים של שחקני מכבי חיפה. לא מפוחדת. יכול, לא מפוחדת, ולא יותר מדי בפאניקה, וצחק בשיטת משחק הזו, היא יכולה ועשויה להפתיע את מכבי חיפה בגמר הגביע. אתה יודע, גמר גביע הוא גמר גביע. כן. אין לדעת, הכל יכול לקרות. אפרופו אותו גמר שהזכרת בתחילת דרכך, ה-4-0 הבלתי נשכח. כן, כן, תזכירי לי את זה עוד פעם, כן. היו איזה תותחים בצד השני שהבקיעו לך שערים, אתה זוכר איזה... אחד תותח תותח. נו, מה? סיביליה. אני עם סיביליה. סיביליה, היה טילטיל. טילטיל היה שחקן, טילטיל היה חלוץ. טילטיל של הישרדות. כן, כן. היה מהיר מאוד. היו כמה שחקנים. ואיתך, איתך בדור הזה, בהפועל תל אביב? תהי בדור הזה, בהפועל תל אביב, פליקס חלפון, היה אייל בן עמי, היו כמה, תומר אליהו, שפרש לפני המון המון שנים גם, רונן פיינגנבום. רונן. הלא אורי, צייב כדור, צייב! עוד ניסיון של קריית שמונה עם בילאל, מעביר את הרוחב. זה מריח כמו רביעי, זה מריח כמו רביעי. ניסיון יפה מאוד שמה של יאיר מרדכי. אני אספר לך יותר מזה, היה לנו שחקן, שאתה יודע, כולם מדברים על אוסקר גלוך, ואוסקר גלוך, אז היה לנו אחד שלא פחות היה מאוסקר גלוך, ויוסי בניון, קראו לו גדעון מריאש, שחקן ברמה גבוהה מאוד. לצערנו הרב, אחרי שהוא סיים את גיל הנוער, התגלה לו גידול בראש. הוא היה חייב לעבור ניתוח ופרש מכדורגל בגלל זה, אבל הוא היה כישרון, רגל שמאל, מדהים. וזה אני אומר, אתה יודע, שחקני כדורגל, יכול לבנות קריירה ולבנות זה, ובשנייה הכל נגמר.
חכם. עוד פעולה יפה של מרדכי. חכם. דה. יאיר. כן, לא מספיק שחקנים לידו שהוא יכל לשחק איתם ולעשות עוד דאבל פס אולי, או עוד מסירה בעיטה מרחוק, פחות הגבהה. לאבו רומי שהיה לבד ברחבה עם שלושה שחקנים. עשר דקות אחרונות, אף אחד כבר לא ייקח את הכרטיס מקריית שמונה לגמר הגביע. קריית אתא תמשיך לחזור לליגת המשנה לנוער. היא מנסה בכוחות האחרונים שנשארו לה עוד לחזור למשחק, נבדל. קשה מאוד לראות אותה עושה את זה, גם אם היא תצליח לכבוש עוד שער מצמק. קריית שמונה משחקת עם הרבה ביטחון, עם המון שחקנים למעלה. ואם קריית אתא תלך על כל הקופה, אז קריית שמונה תעניש אותה להערכתי מהר מאוד. קריית שמונה כרגע פשוט נהנית ומעבירה את הזמן במשחק, הם לא משחקים... אני חושב שכבר שתי הקבוצות השלימו עם המצב. בדיוק. עוד פעולה טובה של קריית שמונה, עם הכדור הזה לעברו של אבו רומי בתוך הרחבה. אמרתי, נהנה, צ'יפים ו... אוי, אפ, ברוף! כדורגל יותר רגוע ויפה מאשר לחפש עכשיו לכבוש את שם. חילופים נוספים בקריית אתא, קוסאי חוג'יראת מפנה את מקומו למספר 99, איהם פאור. ובנוסף, עדי נגר, הקפטן, מפנה את מקומו למספר 28, ספוניה סטקל. קריית אתא קבוצה מאוד מאוד צעירה, למשל לקח את אלדר כהן שנכנס מקודם, שחקן של שנה ראשונה נוער. המון שחקני נערים שעלו לנוער, זה לא מחלקות נוער, אתה יודע, משופעות בשחקנים, אז כל מי שטיפה טוב בנערים א', מיד עולה לקבוצת הנוער ולהרכב. כמו שהיום הוא נכנס כמחליף, במשחק הקודם הוא פותח. אגב, המגרש שנבנה הוא בקריית ביאליק, אבל הוא ישמש גם את קריית אתא וגם את קריית ביאליק, האצטדיון. יש כל כך הרבה קבוצות באזור הקריות, קריית אתא וביאליק וצור שלום ואין ספור קבוצות, וקריית ים שעושה את דרכה לדעתי נכון. לליגה א', הם עכשיו עלו מליגה ב' לליגה א', אז בהחלט... מגיע לאזור הזה שיהיה בו אצטדיון כמו שצריך. יש את האצטדיון בנשר, שהוא אצטדיון מפואר בצפון, גם מדהים. אני חושב שדווקא הייתי מאחד כמה קבוצות בקריות לקבוצה אחת. אפצי קריות. אפצי קריות, בדיוק. ובאמת, לוקח באמת שחקנים הכישרוניים. אני נמצא אוב ראשון. הבעיה שהכישרונים באמת הולכים להפועל חיפה ומכבי חיפה. בדיוק, אז אני אומר, אולי תעשה קבוצה אחת טובה מכולם, והקבוצה הזאת יכולה ללכת איתך לאן להגיע. שופט, שופט. למצוא את עצמה אפילו, גם בליגה לאומית וליגת העל. אחמד, מערוף. חילוף בקריית שמונה. אחמד סוויטאט, בהחלט משחק טוב שלו, בעיקר במחצית הראשונה. מפנה את מקומו למספר 20, רם אברהם. עומר לוינסון נותן לעוד שחקנים דקות משחק, בא להשתפשף, לחזור לעניינים אחרי פגרה שהייתה להם. אני
יכול להיות שבסופו של דבר זה היה יתרון לקריית שמונה, שהיא הייתה, קיבלה את החופשה הזאת, וקריית אתא דווקא המשיכה לשחק, זה שהיה קצת יותר עומס, כי אין ספק שקריית שמונה נראית מאוד רעננה ומשוחררת לאורך כל המשחק. גם ביציאות קדימה וגם בשפת הגוף של השחקנים, אתה רואה שהם מאוד כלילים. באמת לא מצליח להבין איך קבוצה באמת באיכות כזאת נמצאת במקום כל כך נמוך בטבלת הליגה לנוער. לך אורי! ואלן! ואלן! פעם נוספת הכדור מגיע לעברו של בילאל שאהין, אבו רומי. האם נזכה לראות איזושהי הזדמנות טובה של קריית אתא במחצית השנייה? כנראה שלא. תראה, השחקן הכי דומיננטי של קריית אתא נעלם לגמרי במחצית השנייה, וזה בעצם סיפור של כל המחצית השנייה והסיפור של קריית אתא היום. הוא היה מבוד. במחצית השנייה לא הגיע למצב אחד. אולי עכשיו, הנה פעם ראשונה שהוא מקבל את הכדור ליד השאר. אבל גם, סוגרים אותו כבר חמישה שחקנים סביבו. אולי עכשיו... יד! שמעתם אותה נגיעת יד? הייתה יד. זאת נגיעת יד לא טבעית, דרך אגב. כי היד לא נזרקה, היד עדפת הכדור. תכף נוכל לראות אילו חוזר של המהלך הזה. בינתיים אבו רומי, עם הכדור לעברו של המחליף אורי שנפר. אבו רומי מקבל את הכדור בחזרה בתוך הרחבה, נופל. שום דבר. וואו, נפילה לא טובה על הגב. אתה לראות השחקנים אצל שתי הקבוצות כבר עייפים. מתמעלה, הוא נפל לא טוב על הגב. בוא נראה, האם הטענות של קריית אתא מוצדקות? האם הייתה נגיעת יד בתוך הרחבה כאן? לא, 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 לא. הייתה נגיעת יד, אבל לא... בטחת היה כן, אבל לא זה. זה לא פנדל. בעט הכדור לכיוון היד. וואה, נפילה לא טובה של המתמעלה. שחקן חזק, אז אני מאמין ש... אם הראש לא ספג רבתה, אז... הגב שלו מספיק חזק. מיד אחרינו אנחנו נעבור לארנה, שם הפועל ירושלים. המשחק שלה מול אייק אתונה בליגת האלופות בכדורסל, משחק חשוב מאוד עבור מחזיקת הגביע. דרך אגב, בליגת העל הפועל באר שבע הובילה 1-0, רק השער נפסל. נפסל דור מיכה, נפסל אחרי נגיעת יד של דור מיכה, אז עדיין 0-0. עוד 10 דקות יחל המשחק המרכזי בבלומפילד בין מכבי תל אביב למכבי חיפה. שיש הפתעה בהרכב של מכבי חיפה. כן, תן לי. לא פותח, חזיזה. חזיזה לא פותח. כן, מוחמד ג'אבר פותח, עם עלי מוחמד בקישור. זה מדהים ש... כל פעם שברק בכר נגיד משחק נגד קבוצה שבאה לשחק התקפי, נגדו הוא משחק הגנתי. קבוצה שבאה לשחק הגנתי, הוא משחק התקפי. בוא נראה היום איך זה יעבוד למכבי חיפה, פעם שעברה בבלומפילד, זה לא עבד לטוב. אבל תסכים איתי שבכל מקרה, גם אם חיפה תפסיד הערב, הסיפור די... תראה, אני לא יודע, לגבי מכבי תל אביב, נכון שיש תיאוריה, תיאורטי יש עדיין סיכוי מעשי, כמעט ולא, אבל
אם מכבי תל אביב מנצחת את מכבי חיפה היום, ובאר שבע תצליח לנצח את אשדוד, הכל יפתח מחדש. אז עוד פעם זה ירד לארבע. לא משנה, אבל עדיין יש למכבי חיפה להיות בטרנר. ועדיין יש למכבי חיפה את מכבי תל אביב שוב פעם. ועדיין יש שני מפגשים, הפועל באר שבע ומכבי תל אביב, שהפועל באר שבע יכול להיות שהיא גם תאבד נקודות. ויש, מי שלא סופרים, את ממסמך אשדוד. היא הקבוצה לדעתי בכושר הכי טוב עכשיו, ותעשה בעיות לכל אחת משלושת הגדולות. ממישהו מהם היא תיקח נקודות. אז אתה אומר, הפסד ירוק הערב, אל תסגרו את הסיפור. לחלוטין לא, ובוא, בסופו של דבר, מה נשאר למכבי תל אביב היום? הכבוד שלה. ולהמתיק טיפה לאוהדים את הגלולה המרה מהעונה הזאת. כי את כל ההזדמנויות האפשריות העונה לקחת אליפות, היא קיבלה. היא פשוט לא לקחה. אנחנו נכנסים לתוספת זמן של 5 דקות. כל תיקו, גם במכבי נתניה, הפועל ירושלים 0-0. אנחנו רואים שם את עמית מועלם, שחקנה של קריית שמונה, מקבל את הטיפול הרפואי. אני מקווה גם עבורו שהוא בסדר. לא, הוא נפל לא טוב, הכל עלה לו. וזה... צריך קצת זמן להתאושש מנפילה כזאת. אתה נופל לא טוב, זה בעיה. מה זה יעבור? בסדר. ועוד למישהו נתפס שריר. פעם זה יאיר מרדכי. שטרוברים, אנחנו רוצים כבר לסכם את המשחק הזה, אז קריית שמונה בצדק רב לוקחת את הכרטיס לגמר, מהדקה הראשונה הראתה עליונות, הגיעה לאינספור מצבים, ונצפה לנו חתיכת גמר נגד מכבי חיפה. הייתה הקבוצה הטובה יותר על המגרש, אין ספק שהיא הוכנה גם בצורה טובה מאוד על ידי המאמן שלה, לוינסון, לבוא לשחק עם 3 בלמים, וראית את התאום ביניהם, זה משהו שהקבוצה, הרגע הזה שלך, הייתה עבירה שם, אבל קצת, אבל לא נורא. מאמן הכין את הקבוצה כמו שצריך, אתה רואה, לשחק 3 בלמים. היא עומדת טוב על המגרש. עם שני שחקנים שלא משחקים כמעט בתור מגינים, אלא משחקים שחקני כנף על הקו, יודעים גם מה הם עושים. ראינו את בילאל, שהוא היה מאוד מאוד דומיננטי מהאגף השמאלי, והוא בכלל מתופקד כקשר על כל קו שמאל, והצליחה להביך פעם אחרי פעם את קריית אתא. מנגד קריית אתא, אתה יודע, כנראה שהגיע זה הטופ שלה, של מה שהיא מסוגלת. אמרנו, היתרון שלה, ובעצם ברבע הגמר היה המגרש הביתי שלה, ברגע שאתה מגיע למגרש שהוא טוב, ואפשר לשחק טכני וכדורגל, והאיכויות באות לידי ביטוי, אז פערי האיכויות הרבה הרבה יותר בולטים. אבל היא יכולה להיות גאה בעצמה, היא עשתה דבר מדהים העונה, מהליגה השנייה הגיעה עד לחצי גמר גביע המדינה. שפו. עוד פעם אני אגיד, קריית שמונה, אם תשחק את הכדורגל הזה נגד מכבי חיפה, לא תתבטל מול מכבי חיפה. היא יכולה להוציא מהמשחק הזה גם גביע. כי עם כל האיכויות של מכבי חיפה, ויש לה איכויות בלתי נגמרות גם ב-11 וגם על הספסל, אז כפי שהזכרת, זה יהיה גמר גביע שני עבור קריית שמונה, לאחר שלפני 5 שנים היא הפסידה בו. לרמת השרון ופנדלים. לרמת השרון בדוקרב פנדלים. בוא נגיד, האדם השמח ביותר כרגע שצופה במשחק, איזי. איזי, כן, כן, אין ספק בכלל. והוא שמח לא רק על העלייה של הקבוצה לגמר הגביע, הוא יכול להיות שמח שיש לו פה לפחות 4-5 שחקנים עם פוטנציאל עכשווי כבר לשחק בקבוצה הבוגרת. דקה אחרונה של תוספת הזמן, תכף נוכל לשמוע את שריקת הסיום. אמרנו, אחד השחקנים שאנחנו נשמע עליו הרבה זה בילאל שאהין. אין הרבה שחקנים עם רגל שמאל בישראל, ואין הרבה שחקנים ברגל שמאל שיכולים לשחק את כנף שמאל. מכבי תל אביב משוות לשחקן כזה כבר הרבה הרבה זמן ששחק לה על כנף שמאל. אנחנו רואים גם את המגמה של שמאלים שתמיד הולכים, אתה יודע, עם הרגל ההפוכה. נכון.
ובדרך כלל אנחנו לא רואים הרבה שחקנים ששמאלים שנוח להם והם טובים בשמאל. נכון, והם נכנסים, וגם עכשיו שהוא כבש, הוא נכנס לתוך הרחבה עם רגל שמאל וסיים גם עם רגל שמאל. אם הוא יצליח לפתח את היכולת הזאת גם להעביר ולשחק עם רגל ימין, לקפיצת מדרגה בשבילו, ויכול למצוא את עצמו בקבוצה הרבה יותר טובה, קבוצה יותר גדולה בעתיד. בלאט לאט. קודם צריך להביא את כל היכולת הזאת, גם לבוגרים של קריית שמונה, ורק אז לקפוץ עוד מדרגה. הידיעה שעולה אצלנו בחדר החדשות זה שמכבי תל אביב ערכה טקס מרגש מאוד ששיר יונגר מעלה לאור אשכר, זיכרונו לברכה, אוהד הקבוצה שנפגע בפיגוע. זה יפה ש... כן, אור אשכר גם... מכבי תל אביב. ירושלמי במקור, שאחר מגן משפחתו עברה לצור הדסה, אני גם מכיר הרבה מאוד אנשים שהיו ב... בסביבתו, כן, בסביבתו הקרובה. חמש דקות תמו להן, השופט מציץ בשעון. אני מערך לשרוק. זהו, הנה מגיעה שריקת הסיום, קריית שמונה מעפילה לגמר גביע המדינה, מנצחת 3-1 את מכבי עירוני קריית טאטא, והיא תפגוש בגמר את מכבי חיפה בתקווה לזכות בגמר הגביע.